בעוד הממשלה יוצרת קונפליקטים בירושלים, מציעה חברה אזרחית מודלים לחיים משותפים בערים המעורבות. תל אביב יפו, חיפה, באר שבע, רמלה, לוד, עכו, נצרת וגם ירושלים. בשבוע שעבר התקיים הכנס לחיות בעיר מעורבת, בו נסו דברים כ-50 אנשי ונשות משפט, אקדמיה וחברה, יהודים וערבים. הנה טעימה מאירוע הפתיחה. חוקה אין לנו, אבל הנורמה הבסיסית במדינת ישראל זה מגילת העצמאות שלנו. ואם תשאלו אותי, החזון שלי הוא שנגשים את מגילת העצמאות שהיא במידה רבה הבטחה. מדינת ישראל תקיים. והמגילה מכריזה כי מדינת ישראל א' תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. אנחנו לא קיימנו זאת. אנחנו חייבים עוד לקיים זאת. אין בית ספר שיכול לתת, בית ספר ממלכתי שיכול לתת מענה לאוכלוסייה הזו ועם בגרות ישראלית, מלבד הדו-לשוני. עכשיו, בדו-לשוני, אני לא יודעת כמה אתם יודעים שהתנאי הקבלה הם מאוד קשים, כי הם רוצים את הבלנס בין היהודים לערבים, פתאום יש יותר מדי ערבים ומעט מאוד יהודים, אז בכדי להתקבל צריך להפעיל את כל הפרוטקציות שיש בעולם בתקופה האחרונה, וזה לא תמיד עובד. בין הנושאים שנדונו בכנס, תרבות פוליטית וייצוגיות, אתגרים של בני הנוער, נגישות לשירותים עירוניים ודרכים לפתרון קונפליקטים. תקציר של הכנס שנמשך 3 ימים יועלה בימים הקרובים לאתר הטלוויזיה החברתית.